كاف بقت كفات از بيت جيمال دارت كاف بي تاف از قال لي ابو كيوت بقت كفات هم تميل بزير اخلاك شبعين متحلات من الله هم تميل بخيوت دقوشين بيمسع من الله رفويين بيت بيت بخل لبابخا لو امر بخل لبابخا لما بينش اذا بيمسع التبا متحلات من الله سيخوت بيت يمكن بتأمس على تبع شخص بيت لكن جيمال جيمال دالت دالت حكاك كفت كاف خ ت ف تاب تاب أزيد كل أديها أوتيوت أدي شش تبوت شش أوتيوت يكتب نخون واو بس نحن وترجعنا مرمى مناسي وبيع عمودي ما حشوف إيه بكاس مناسي אבל יותר נכון, אתה שואל את האמת, צריך לומר וואו. גם להבדיל, גם זה לומדים מהאותיות של הערבים. אנחנו ברוך השם כל הזמן היינו במזרח, לא נשתבשה לשוננו. מאיפה לקחנו וואו? זה לקחנו מהאשכנזים. באו פה לארץ ולמדו אותנו את השפה הזאת, וואו ובית, כל זה לא היה. בדורות הראשונים לא היה, כל הספרדים לא היה. עכשיו השתבשו כולם, אז כמה אותיות, כמה אנחנו נמשכים אחריהם. אבל האמת צריך להיות וואו. וואי אומר השם למשה. וואוי העמודים החשוכים כסף. כסף צריך להיות. זה הדין. אבל אנחנו נועדים ככה. וזה חסרון. אם יכול אדם להרגיל עצמו שישנה, תבוא עליו ברכה. ענבים, ודאי הוא בין ענבים. אבל אתה לא אומר ענבים, אתה אומר ענבים. הבבלים לא אומרים בית. אין להם בית. אלא יש להם בית, וזה הכל. מביאים ראייה לדבריהם, הגמרא אומרת צריך להפסיק ובנתתי עשב ובסד אחד. אם את אומר שהעשב זה חדש, בית, בית רפויה, שמה בסד אחד, אוקיי? זה למה צריך להפסיק? כל אחד שונה. אלא ודאי, שמע מנה שהאמוראים היו אומרים עשב בסד אחד. אז שניהם בית ככה, אם יעשה עשב בסד אחד, בית אחד ברחה. אז לכן אני צריך לומר עשב בסד אחד. אבל זה לא ראייה. לעולם היו גם כן יודעים בדקדק ואומרים ו... אחר פתאום צריך להפריד. הנה נשאר בגמרא כתוב שמה, תמשיך אחרי זה, הכנף פתיל תכלת. כשאחד אחד אומר כנף, אף אחד לא אומר כנף. זה יפה סופית, כולם יודעים שאומרים יפה סופית. אפילו אחי הגמרא אומרת, סוף סוף הם ממבטא אחד, לכן אומרת הגמרא שיפסיק קצת מהאמצע, כדי שלא יתערב ביחד, ידומה כאילו הוא אומר הכל עוד אחד. וכן לעולם באמת עשב בסדך. אלא הבבלים אומרים עשב, כך נוהגים לומר. זה לא נכון, לא אמת. אבל בכל זאת, כמו שאמרתי, לעניין וואו, הם צודקים. צריך להיות וואו, שזה גם כן במשפט הכתיבה של הערבית, כל אחד יודע שכתבים וואו. אין להם וואו. וואו זה למדנו מהאשכנזים. וכן, לכן השתבשה קצת לשוננו. גם צדיק, הם אומרים צדיק, זה מורכב מסף. סמך וצדיק, צדיק, זה לא צדיק, צריך לראות סטד, סטד, סטד זה לא סטד, סטד זה סמך, סטד זה יותר עב, וזהו סמד, אבל צד אין לנו, זה מילה מורכבת, מטף וסמך, צד, אז זה טעות, לא נכון, אבל הרבה פעמים אנחנו נזהרים, אומרים צד, וזה לא קשה. אתנו על סוסית הכנף ותתחלת, והיה לכם, זה סיוסית, סיוסית, זהו סיוסית. לא, ציסית, ציסית. זה של אשכנזים. אני אומר את האמת, אבל לפעמים אנחנו נמשכים אחריהם ואומרים ציסית. וזה לא נכון, צריך להיות סבי. זהו האמת. כן, צריך לדקדק, לומר כמה שאפשר, לא רק בקריאת שמע, כתבו הפוסקים, שהוא הדין בזמירות, ובכל לימודו של האדם שקורא בתורה, צריך לדקדק בדברים האלה. זאת אומרת, הצדיק אמר, גם כן כשיש, לפי הכללים, מתי שצריך לומר, בגד כפת דגוש, מתי צריך לומר אותו כשהוא רפוי. לפי הכללים, אהבי, יש לפעמים, גם עם האהבי, יש שינויים גם כן לפי הכללים. צריך לדעת את הכללים, כדי כשיקרא בתורה, יקרא אותה כהלכה. והנה מהקשר אומר סך הזכות ישראל, כבר אין את הראשון שנאמר, אני לא אחפש מה עשו.